נשארים במוסיקה הישראלית עם הופעות של בועז בנאי ודין דין אביב. שלום לאירה אימרגליק ופינת התרבות. ערב טוב, הרבה מוזיקה זה תמיד טוב, אז שנתחיל. קדימה. אנחנו עם נצר לאחת המשפחות המוכשרות והמוכרות ביותר בתרבות הישראלית, בועז בנאי. ורק אני מרוב אהבה שותק, רק אני מרוב אהבה שותק. רק כדי לעשות קצת סדר, בועז הוא הבן של הגברי מהגשש החיוור ואחיו הצעיר של אורי בנאי. השיר ששמענו עכשיו, מרוב אהבה שותק, הוא קאבר שלו לשיר של יוסי בנאי, הדוד שלו. העיבוד לשיר היה סוג של טסט לעבודה משותפת עם בנאי, של בנאי עם דודו טסה, ולמרות שהמשפחה בהתחלה לא כל כך התלהבה מבחירת השיר, החידוש זכה להצלחה הגדולה ולהשמעות רבות ברדיו. מאז הוא המשיך ביצירה מוזיקלית, כתב והלחין לעיתים רבים, ביניהם אחד שנורא קשה להפסיק לזמזם, כל השבוע מרגיש כמו סבת, אה? ובקרוב יצא האלבום החדש שלו, אין אף אחד בבית. שפו לבחור על היכולת ככה לפרוץ את כל המשפחתיות הזו שעוטפת אותו וליצור לו זהות מוזיקלית ייחודית. מחר תוכלו ליהנות מפירות היצירה שלו כמעט באחד על אחד, בהופעה אינטימית עם הרבה כישרון שמתפרץ מהבמה של אוזנבר. נמשיך עם זמרת שקולה הצלול מעביר צמרמורת גם באלו שלא מודים בכך. מזמן לא שמענו ממנה, אבל הנה, דין דין אביב המוכשרת. ואם אני עצובה, אל תשאל שאלות. תמיד יש תשובה, והמילים בוגדניות. אז היא תופיע בזאפה תל אביב, גם אמא שלה תהיה שם, עליזה אביב, ומשתפת את הפעולה באלבום שלה, בעצם זה אלבום אוסף כזה, מאוד מאוד נחמד, מאוד מומלץ. הערב בזאפה, תודה רבה לך, אירה אימרגליק.